אני מאחל לנו שסוף סוף יהיה לנו כאן שלום. אחדות, עשייה, שמחה. שזו תהיה שנה של איחוי הקרעים, השסעים, תקווה שהם יגלידו. בשנה השקטה, אבל גם שנה של עשייה. לאחד את העם המפולג הזה, אתה יודע, קצת להרגיע, לאחד את השורות, בלי ימין ושמאל, בלי דתיים חילוניים, בלי מזרחים אשכנזים. זה לא צריך להיות, כולנו עם אחד. מאחל למדינת ישראל שתמשיך להיות המדינה הכי טובה בעולם, ובעיקר שתחזיק מעמד בשלוש-ארבע שנים הקרובות שאנחנו לא בשלטון. שתמשיך להיות אור לגויים, אבל בעיקר לעצמנו.